תעשית לי יועז, ככה כזה. אז מה יצחיק כל כך את יוסי ואנטון? אנו ממליצים לכם לצפות עד סוף הסרטון. מה קורה חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון של Y4PC. היום נמצא איתי אורח מיוחד, אנטון מערוץ קונים בסין. אני בטוח שכולכם אוהבים ומכירים אותו, אז אנטון מה קורה? היי, מה העניינים? שלום לכולם, שלום לכל הקונים בסין. אני כאן עם יוסי היום ואנחנו היום הולכים להראות לכם מצלמת אקשן זולה. יוסי, מה אתה חושב בכלל? מה יותר חשוב במצלמה? ואני שואל את השאלה הזאת בכוונה כי תכף תבין. מה יותר חשוב, האיכות או המפרץ? זאת אומרת, זאת מצלמה שעולה $38 והיא 4K, מספר שכולם רוטפים אחריו. יפה. אז מה דעתך בכלל על זה שיש מצלמה שעולה כל כך מעט והמפרץ שלה רשום 4K? שמע, בשורה התחתונה המבחן של הווידאו עצמו יגיד לנו הכל באמת מה היא שווה. אני לא מאמין יותר מדי למספרים במיוחד, סליחה שאני אומר את זה, במיוחד שזה בא מהכיוון של הסינים. אני צריך לראות ולבדוק ולאמת את זה. לי באופן אישי יש בבית את המצלמה של SJ4000 שקניתי לפני שנתיים, מצלמת אקשן, והיא מעולה, היא מצלמת בפול HD. אני ממליץ עליה גם היום, גם היום, כי היום המחיר שלה ירד, ואני רוצה לפנות לכל הקהל הצעיר, גם לחיילים, אחרי צבא, לפני צבא, שמחפשים את המצלמת אקשן לטיול, ואני רוצה להגיד לכם חברים, אתם יכולים לקבל, כמו שיוסי אמר, מצלמת אקשן של SJ כמה 4000 שפול HD, רוב הסיכויים שתצלם הרבה יותר טוב מהמצלמה הזאת שהיא כביכול 4K. זאת אומרת, לא לרדוף אחרי המפרט, אחרי המספרים, נכון. זה מה שאני מנסה להגיד, כי יש בסופו של דבר איכות. נכון, ועוד משהו חשוב מאוד, שלפני שאתם רוכשים מוצר כלשהו, לא משנה מה, תחפשו סקירות ביוטיוב, לא חייב בעברית, אפילו באנגלית, תראו איך המוצר עובד, איך האיכות תמונה שלו, הווידאו, פשוט תחפשו סקירות ותחקרו עליו קצת. לא ישר להזמין כל מבצע שזורקים לכם. נכון. תבדקו. נכון, נכון מאוד, מסכים עם כל מילה. בואו נפתח את המצלמה, אנחנו עושים עליה אנבוקסינג פעם ראשונה למרות שאין פה את העטיפה והכל. אז אני רוצה את הכבוד. כן, כן. הנה, בבקשה, אני קצת עזרתי לו, קצת עזרתי. אז קודם כל האריזה נראית מאוד מהודרת, שאני כבר מתרשם ממנה. וכמו שאתם רואים פה נמצאת המצלמה, לא יודע כמה אתם רואים את זה. כן, מקסימום נכניס איזה... כן. נוציא אותה לאט לאט. כן. יש פה משהו. כן, יש לנו... יש פה איזה דווקא יפה. כל האקססוריז שמצלמת אקסטרים צריכה נמצאים פה. לא רע, לא רע למחיר כזה. נשים על הגלשן, נשים על הדשבורד של הרכב, וכבל USB לטעינה והעברת נתונים גם. מה עוד יש לנו כאן? אוקיי, לאופניים, לקסדה. וכבל, כבל אמרת? כן, כבל אמרתי, אני חושב שיש פה הכל, כבל מיקרו USB. אבל אני רוצה להגיד לך, גם המצלמה שאתה הזכרת אותה, SG קאם 4000, אני לא זוכר בדיוק מה היה שם, אבל היו שם הרבה יותר מזלים, אני זוכר כשפתחתי את החבילה, כל השולחן ככה היה, נכון, לפחות 15 או 17 אביזרים היו שם, ופה יש לנו בערך איזה 6, 2, 4, 7 אביזרים, כן, כולל הכל. קייס נגיד מים, וקייס נגיד מים, זאת המצלמה נוציא עכשיו מהקייס, קייס אני... הם רושמים שאפשר לצלול עם הקייס הזה עד לעומק של 20 מטר, אני לא יודע, לא מאמין, קודם כל אני לא מאמין שמישהו הולך לצלול, כן, זה קצת בעייתי באמת לבדוק, ויופי. זאת המצלמה מאוד קלה, מרגישה. ואל תיכנסו איתה ככה למים. כן, כן. לא יודע אם תראו, מקסימום נכניס לכם בהליכה, מרגישה קצת זולה, כן, כמו שהיא באמת. דרך אגב, לא אמרנו איזה דגם, איזה מותג, אז המותג הוא MG Cool. שיש מאוד ברשת שזה מותג של אלפון, לא יודעת כמה אתה מכיר, זה כזה מותג סיני ארקו, שמייצר טלפונים בעיקר, אוזניות, יש להם עוד כל מיני וזרים, אבל בעיקר זה המותג שלהם, ותתרשם, היא לא הכי גרועה, אבל גם אתה מרגיש את המצלמה שעולה באמת סביב $40 לפי דעתי. הקייס דווקא סבבה, נפתח בצורה קלה יחסית. מבחינת הייצוב שלה היא נראית די בסדר, די טוב, יש לה לחצן פאוור למעלה ואיזשהו לד שמעיד על כך אם היא דלוקה או מצלמת. יש כאן לחצני ווליום אפ ודאון או פליי ופאוס, אני מתאר לעצמי, לא ניסיתי עוד, ולחצן המוד שמעביר מצבי צילום שונים, אם זה 4K, Full HD וכן הלאה. די סטנדרטי כזה, די סטנדרטי. כן.
כניסות מיקרו USB ומה זה HDMI? מיני HDMI? כן, מיני HDMI ומסך 1.5 אינץ' מאחורה, נכון? זה 1.5, 1.8 משהו כזה, לא יותר משתי שזה בטוח. כן, ואנחנו עכשיו חברים, מה שאני מציע ליוסי לעשות, שנדליק את המצלמה ונראה קצת את האיכות. אני כבר מדליק אותה. אוקיי, אז יש פה אור כחול מהבב. ואני מקווה שיש פה סוללה. ואם אין פה סוללה, אנחנו נטעין ונחזור אליכם אחר כך. טוב חברים, אז איתנו את המצלמה, וזה הסטאפ שלנו, וזה יוסי. יוסי, שלום שלום. שלום, אני בכוונה מנופף ככה עם היד, כדי שתראו עם התנועות של היד שלי עם חלקות, או אם יש איזשהו שובל שנראה לכם מוזר, כדי לראות את האיכות של הוידאו. אבל דרך אגב, גם המיקרופון שאנחנו מדברים דרכו זה המיקרופון של המצלמה, והמיקרופון בדרך כלל במצלמות האלה הוא על הפנים, אז אם יוצא לכם סאונד שלא טוב, כן, תסלחו לנו. מתנצלים, כן, אבל רק כדי לבדוק לכם את זה. ויש פה מצב חיסכון, דרך אגב, עכשיו אני מצלם את יוסי והמצב נכבל, זה מצב חיסכון כדי לשמור על הסוללה. וסך הכל כרגע גם ראינו כמה סרטונים על המחשב, והאיכות די סבבה, לא רע בכלל ביחס למחיר. אני לא יודע, אני טועה אם צריך לעשות סקירה מלאה, לבדוק את האפליקציה, לבדוק את האינזלוציות, לבדוק צילום בחושך, slow motion, כל הדברים האלה, סוללה. אז יוסי, מה דעתך? נראה לי שאנחנו צריכים קצת לייקים כדי לעשות לסקירה מלאה. כמה מינימום לייקים? 200-250? 250, בואו 250. דרך אגב, אנטון, היא מתחממת קצת, אתה יודע, עכשיו אני שם לב שהיא טיפה מתחממת. אנחנו מצלמים את החברת 4 דקות. 4 דקות. כן, קצת. לא חצי שעה, ואנחנו בחדר מאוד ממוזג, אנחנו לא בחוץ, ו... יש לי חיסרונות, לא... אי אפשר שהיא תהיה מושלמת. אבל סך הכל בינתיים, רושם הראשוני ממש על הקצה, אני לא אומר לכם לקנות אותה, שלא תבין אותי לנכון, אבל רושם הראשוני שלה סבבה, זאת המילה נראה לי, סבבה, ואני חושב שאפשר לסכם. אז זהו חברים, עד כאן הפעם הסקירה וההתרשמות הראשונית שלנו מהמצלמת אקסטרים הסינית הזאת. דרך אגב, אני מאוד נהניתי עם האיכות, אני ראיתי את האיכות שלה במחשב אחרי שצילמנו, ותגידו לנו מה דעתכם על כך בתגובות של הסרטון. אנטון, אני אתן לך לסכם בכמה מילים על המצלמה. כן, מצלמה סינית טיפוסית זולה, MG קול, כן יש שיפור מבחינת התמונה, עדיין יש פה כמה בעיות שהיא מתחממת, ואני מניח שהסוללה פה תהיה לא משהו בגלל שהיא מתחממת, זה פוגע גם בחיי הסוללה. אבל אנחנו חבר'ה, אני מקווה שאנחנו נעשה סקירה מלאה, שאתם תביאו לנו הרבה לייקים, ואז אני ויוסי ניפגש עוד פעם, נסתובב בחוץ ונצלם אותה בכל מיני מצבים, חושך, תאורה טובה, תאורה פחות טובה, סלואו מושן, כל הדברים האלה. כן, ואל תשכחו גם להירשם לערוץ של אנטון, אני אשים קישור בתיאור של הסרטון, למי שלא מכיר, אבל אני בטוח שכולכם מכירים אותו כבר וביקרתם בערוץ. אז זהו חברים, אל תשכחו להירשם לערוץ כמנויים, אל תשכחו לרשום בתגובות מה דעתכם, כמובן להירשם לערוץ של אנטון וללחוץ על הפעמון. אז תודה רבה ונתראה לכם. תודה רבה לכם חבר'ס, ביי ביי. מקווה מאוד שנהניתם מהפתיחת קופסה והסקירה למצלמת אקסטרים של אלפנט, נכון? לא. אלפנט. MG קול, שזה המותג. MG קול. MG קול. שנייה, אבל איך גם... אני לא יכול להגיד את הדבר הזה. MG קול. אז זהו חברים, עד כאן. למה נזכרתי בזה עכשיו? אייקונים, יואו. זה אפשר, כל זה אני אפשר להעלות את זה לערוץ הלייב שלי. אייקונים. אייקונים, יו. צריך לשחרר את הכתפיים, תקשיב, אני יודע, טריק, לשחרר את הכתפיים. ככה, כי תוריד אותם מהאוזניים, כמו שאומרים, ככה. כשאתה יושב ככה, אני מתוח, שמתי לב. כן. שמה, טוב, זורמים.